חברת הכנסת לימור סון, חצי דקה, לא יותר. אז אני רק רוצה לומר דרך נקודת המבט שאני פוגשת היום בוועדת חוץ וביטחון, כשאנחנו מעבירים באמת את הנושא הזה של חוק הגיוס, אני רוצה לומר, ואולי זה משהו שאנחנו לא רגילים לשמוע, אבל אני פוגשת היום את הצבא, ואי אפשר לומר עליי שאין לי את הביקורת שיש לי זה, ושאני לא בעין ביקורתית על המהלכים שלהם, ואני רוצה להגיד, אנחנו פוגשים היום צבא שמדבר, בחירי הצבא, שמדברים אחרת. כל סקירה שהייתה בוועדת חוץ וביטחון, שדיברו בה ביחס לנושא הזה, ראינו שפה אחרת. הצבא היום מבין שאם הוא רוצה לגייס את החרדים, הוא צריך לייצר התאמות מהודקות לסדרי החיים של החרדים, שחרדי, שאמא ששולחת את הבן שלה, איקס כזה, אמא חרדית שולחת אותו חרדי, הוא יוצא גם חרדי, להבטיח את הדבר הזה. אני יודעת שבנצח יהודה היו הבטחות, אבל אנחנו שומעים היום דברים אחרים לחלוטין. גברתי היושבת בראש, אני אומרת לך, אנחנו רואים את הדבר הזה קורה, אנחנו רואים את הצבא היום הרבה יותר פוזיטיבי, הרבה יותר חיובי, הרבה יותר מבין מה הצרכים, יורד לרזולוציות, ואני אומרת, אנחנו שם בוועדת חוץ וביטחון, נוודא שהדבר הזה באמת קורה כמו שצריך, ושבאמת אנחנו נבטיח גם את הגיוס שלהם, אז שואלים אותי, ואם הם לא יעמדו בתנאים, אם הם לא יעמדו, הם יפסידו, הצבא יפסיד, כי הם לא יתגייסו, ולכן אני רואה היום את הצבא שרוצה לגייס, ומבין את הצורך. תודה רבה. תודה רבה רבה. הרב נויגרשל, בבקשה. חיכית כל כך בסבלנות. האמת היא שיום חמישי זה אצלי יום סגור לגמרי, ואני לא יוצא לשום דבר,